סליחה, אתה מעפולה? אני מנצרת. לא, הנה, כתוב שם, רק תושבים מעפולה. מה? כן, אתמול בחינם, היום בכסף. לא חלפה יותר מדקה מרגע שהחל הדיון, והשופט דני צרפתי כבר הבהיר את עמדת בית המשפט. עירייה בישראל אינה יכולה להגביל את הכניסה לפארק שבשטחה לתושבי העיר בלבד. אני כל פעם עושה פה הליכות. כן, עכשיו רק תושבים מעפולה. אוקיי, אז אני לא יכולה להיכנס? לא. עיריית עפולה אימצה את המלצת בית המשפט והודיעה שבתוך 48 שעות החדול מהמדיניות אותה אימצה מאז תחילת החודש ותבטל את הגבלת הכניסה לפארק. בית המשפט למעשה בסופו של דבר באמת נתן אישוש לטענה שלנו שהחלטת העירייה אינה בסמכות, וזאת בגלל שהחוק ברור, אין לעירייה שום סמכות לסגור פארק ציבורי, לא משנה מאיזה טעם. אין כרגע אפשרות חוקית מעשית לתעדף את תושבי עיריית עפולה. אנחנו מאוד שמחים שבית המשפט הוריד מסדר היום את נושא טענת הגזענות. תשמע, אולי זה כי בימי שבת אני יודע, כל הערבים באים, אז כנראה ש... זה לא קשור לזה. כן, אז למה זה קשור? רק תושבים מעפולה. בעצם ההתקפלות חסכה לעצמה עיריית עפולה את הדיון במניעי ההחלטה. היועץ המשפטי לממשלה חיבר עם הצטרפותו לעתירת הדלה את החלטת העירייה לסדרה של אירועים קודמים מהשנה האחרונה. האופן שבו ניהל ראש עיריית עפולה את קמפיין הבחירות שלו, ההשבעה שהוביל לשמירה על צביונה של עפולה והשתתפותו בהפגנה נגד מעבר של משפחה ערבית לעיר. אנחנו החליט? כן. מה, למה? לא רוצה אותנו ממרחביה? לא רוצה אותנו ממרחביה? תבין רק דבר אחד, שעפולה שייכת ליהודים, ליהודים. יש פה ערבים שגרים פה בעפולה ונכנסים חופשי. אין בעיה מבחינה הזאת. הבעיה שכל הכפרים מסביב, שכולם באים ודי חרה מכל הכפרים המסריחים שיש להם פה מסביב, הם באים לפה ורק בלגן יפה. כאילו אנחנו רוצים לבוא ולנות מהפארק, לא מפריע לי שם אנשים אחרים ייכנסו, אבל כשאני רוצה להיכנס אין לי מקום. וזה בעיה שהייתה? כן, ימי שבת, לפני החופש הגדול, היית בא לפה, לא היה מקום להיכנס. זה עמוד יותר מדי, ובעיקר באים לפה ערבים. אבל הערבים שפה בפנים, אין בעיה שיכנסו, הם גם לא הרבה, הם לא בכמויות גדולות. כשהם באים חמולות, כשהם באים 20-30 ילדים והורסים לנו את כל הנדנדות, זה פשוט היה צריך לראות. זה מלא כסף שהם תקנו את כל זה. סליחה, מישהו יש ש... הבדודה שלי גרה פה. בדודה שלי גרה פה. אז היא באה לפה, ואתם יכולים להיכנס ביחד. אבל היא לא תבוא עכשיו, לא. אז עזבו אותי, נו, באימא שלכם. עיריית עפולה בהערה על פסק הדין קרא למחוקק לשנות את החוק כך שעיריות תוכלנה להגביל כניסות לפארקים, אבל עד שזה יקרה שערי הפארק ייפתחו בלי צמידים שמסמנים את תושבי העיר ובלי בדיקות תעודות זהות. בוודאי תהיה בזה הקלה לשומר החביב בכניסה.